אושר שמחה ברזילאי. אושר שימשה כסמלת המבצעים בחטיבה הצפונית של אוגדת עזה, נלחמה בשבעה באוקטובר ונפלה בקרב, ומה שמתברר כאדם מיוחד מאוד, וכמה שמתברר שמדינת ישראל הפסידה אולי את אחת ממנתחות המוח הטובות שהייתה יכולה להיות להם. על אושר, על חייה ועל נפילתה נמצא איתנו כאן ליאור ברזילאי, אביה. שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב לך, בוקר טוב לכל הפאנל, בוקר טוב לכל עם ישראל. בוקר טוב. בוקר אור. אז אנחנו שומעים הרבה מאוד סיפורים מהשבעה באוקטובר. אושר משמשת בשירותה הצבאי כסמלת המבצעים שם באוגדה. ספר לנו על הצד שלכם בשבעה באוקטובר, מה אתם שומעים, הקשר, ואיך אתם שומעים בסוף על נפילתה. טוב, בשבעה באוקטובר למעשה, כבר בבוקר, לאחר פריצה גדולה, של אותם מחבלים ארורים לבסיס, אושר למעשה מטפלת את האירוע. בתפקיד שלה, כסמלת מבצעים, היא ראתה את הנחיל שנכנס, והיא פשוט מתחילה להזיז את הכוחות המדוללים שיש. היא מבינה מהר מאוד את הסיטואציה שקורית, היא מזעיקה מסקרים, היא קוראת להזזת כוחות לכיוון הקיבוצים, כי השליטה של נחל עוז, למעשה מנחל עוז, בעד לבארי, אפילו קצת אחרי בארי. היא רואה את כל מה שקורה בגזרה. לאחר מכן, לאחר כחצי שעה, שעה שאושר מתפעלת שם למעשה לבד את האירוע, בעזרת תצפיתניות שנמצאו איתה, נכנסת ועוזרת לה הסמלת מבצעים השנייה, שיראל חיימפור, זיכרונה לברכה, שבאמת שהן מתפעלות את המקום בצורה הירואית. לבנות צעירות, בנות 19, באירוע מורכב כזה, ממש. אפשר רק להצדיע להם. כמה תקפו את את הבסיס שלהם? כמויות אדירות. כן, ב-6-23 כבר החלה הפריצה. תראה, אושר כבר מתחילה להתכתב עם האחים שלה. היא שולחת כבר מסרים בהתכתבויות לאחי הצנחן ירין, שהוא היה בגבול הצפון. היא כבר כותבת לו שם שיש פריצה לבסיס, שיש כבר 30 מחבלים, ולאחר מכן כבר 80 מחבלים ביותר. וואו. היא כותבת לו כבר שיש הרוגים ופצועים, היא גם ממשיכה להתכתב עם ספיר אחותה, עם ירדן אחותה, ואז ירדן שואלת אותה שאלה, אבל את מוגנת, את בחמל. אז היא אומרת לה, החמל הוא לא בונקר ירדן, אל תדאיגו את אימא, תתפללו עליי. היא אומרת את זה הרבה. עכשיו, אשתי... מה אתם יודעים בשעות האלה? אשתי גילתה תושייה, היה לה את המספר טלפון של החמל. בשעה 8:45 אשתי יוצרת קשר עם אושר, היא עונה לה בחמל, והיא אומרת לה, אמא, יש לנו איזו חדירה של מחבלים, אל תדאגי. כי כל הזמן היה חשוב לה שאנחנו לא נדאג. 8:45, שעתיים וחצי לתוך האירוע. שעתיים וחצי לאחר האירוע, מתחילת האירוע בנו. כן. אבל צריך להבין, זה אירוע כל כך גדול, אני מניח מה שהם ראו שם במסכים, זה פחד אלוהים. המחיר הגדול של המחבלים, את הכמויות של החיילים שלנו שנהרגים ונפצעים. כי הסדק שהיה באותה שבת בבסיס, מנע כ-27 לוחמים. שזה סדק מאוד מדולל. צומצם, בבקשה. אל מול המאות שפרצו את הגדרות. כאשר חלק מהחיילים בכלל ישנו. בוודאי. אבל אחרי שהיו הטילים, ואחרי שהיו הזעקות, אני מניח שכולם כבר קפצו לעמדות שלהם. יחד עם זאת, צריך להבין שהכמויות לא היו פרופורציונליות. לא. אם אנחנו, בכל התרחישי זוועה של הצבא, שהסתכלו על תרחיש אימים כזה, לא לקחו בחשבון בכלל את האלפים שפרצו ונכנסו ורמסו ואנסו ורצחו את כל... את כל האנשים שנמצאו שם. גורם ההפתעה פה הוא היה מכריע מאוד. זה בדיוק כמו יום כיפור, 50 שנה לאחור, שאנחנו ישבנו ככה בשביל עצום בין מלחמת. זה לא יום כיפור, זה שמחת תורה. יש הבדל עצום בין כיפור, מהסיבה שביום כיפור... זה חיילים. המצרים למעשה כבשו את המוצבים, וחדרו עוד 15 קילומטר פנימה. היה לנו את כל המרחב של סיני. בדיוק. פה הגדר של נחל עוז... יושבת ארוך היישובים. זה 500-600 מטר. זאת אומרת שהנחיל אפילו רץ ברגל, לא צריך מכוניות. הוא רץ, ראינו אותם, אנשים על קביים שנכנסים ו... הייתה טיילת. אופניים, אופניים, גלוזה, לבין המושבים, לבין היישובים והקיבוצים. אתם יודעים ליאור את נסיבות נפילתה של אושר בסופו של דבר? כן, לפי התחקורים הצבאיים, מה שקרה שם בחמל, הם נהרגו בסביבות 12 בצהריים. זאת אומרת, אנחנו... מ-6:23. אנחנו מדברים על סדר גודל של 5.5 שעות עד 6 שעות, וואי. שהבנות
ועוד שתי לוחמים שהיו בפנים, ועוד כמה קצינים שגם היו בפנים, שהצליחו לצאת מן החמל. היו כמה חברים, היו כמה קצינים, שהצליחו למלט את נפשם מהחמל. היו ארבעה קצינים שהם גברים ותצפיתנית אחת. היתר נהרגו. עכשיו, לפי התחקור הצבאי, המחבלים לא פרצו פנימה. באיזו שעה מסוימת, הם פשוט הורידו את החשמל, ואז הם הצליחו לעקם את הדלת הראשית של החמל. כשאתה נכנס לתוך המבואה, כשאתה פורץ טיפה את הדלת הקדמית, יש מבואה. המבואה הזו מחולקת עם שני דלתות, דלת אחת לסמבציות, דלת אחת לתצפיתניות. הם למעשה, כשהחשמל ירד, הדלתות האלקטרומגנטיות נפתחו ונסגרו, והם השליחו לשם רימונים. בין היתר היו שם רימונים שמכילים גז רעיל מאוד. הרימון הזה יוצר מסך עשן סמיך, ובשביל זה החדר התמלא בעשן סמיך ורעיל. הבנות איבדו את ההכרה תוך דקה שתיים. תוך נשימה של... כן. טוב, מפה אנחנו רוצים לעבור ליאור בעצם לדמותה המיוחדת מאוד של אושר. אושר, תלמידה מחוננת, משתתפת בכיתה ארצית למדעי המוח, כן. עם חלום רציני מאוד להיות מנתחת מוח. ספר לנו קצת על הפן הזה ועל האבדה הגדולה גם במובן הזה. אז טוב, בוא נדלג על חטיבות הביניים. כן. ברור שהכל שם מצוין. אושר בגיל 15 מתנדבת למד"א, זו התרומה הראשונה שלה בחיים למען מדינת ישראל. מתנדבת שם במשך 4-5 שנים, כאשר היא כל כך מאושרת שהיא יורדת מניידות הטיפול נמרץ ומגישה סיוע לחולים. במקביל לכך, היא מצטרפת ללימודי חקר המוח במכון ויצמן, במכון דוידזון, והיא לומדת שם 4 שנים בהצטיינות יתרה, מגישה עבודות מחקר מצוינות. אני רוצה להוקיר גם למכון ויצמן על ההנצחה היפה שעשו לאושר, וגם למגן דוד אדום. ביום ראשון, בעזרת השם, אנחנו נהיה בכיכר ספרא. קבוצת יהודים אמריקאים תרמו מספר אמבולנסים, וואו. שבין היתר, תרומה של אמבולנס אחד יהיה מוקדש לאושר ברזילי, יופיע הכיתוב של שמה עם פסוק מתהילים מתחת, גם באנגלית וגם בעברית. מדהים. מרגש מאוד, הנצחה מאוד מאוד מכובדת. באמת יפה. אז הנה, עכשיו, עוד... שהיא מצטרפת כן. גם ללימודי חקר המוח, והיא גם במד"א, שים למה היא מספיקה ילדה. היא עכשיו נכנסת לשלבים של מבחני הבגרות שלה. אושר בחמש יחידות הם תעודה מטורפת. את רואה הכל מצוין, יש לה שני טוב מאודים. וואו. והכל מצוין בחמש יחידות פיזיקה, ביולוגיה. איזה בזבוז. אבל במקביל היא עושה עוד דברים. היא גם לומדת לנגן על גיטרה ועל אורגן. היא רצתה פסנתר, אמרתי לה, תקשיב, מבחינה... אין לי מקום בבית. לא, הדווקא הבית גדול, אבל אין פוזיציה למקם את הפסנתר. מה הסוד שלכם? ממש. איך אתם... מה הסוד שלכם? אני אסביר לך דבר פשוט. כן, הבנתי שגם אחותה היא... נכון. זה כמו שגידלו אותי, ההורים שלי ואת ההורים של טיקי. מפה אני רוצה קודם כל להביע הערכה לאשתי. יפה. זה לא רק אני. זה הכי חשוב. אנחנו נשואים פרק ב', אני באתי עם בן ובת קטנים, טיקי בא עם בן ובת קטנים, הבאנו לעולם שתי בנות משותפות, את אושר שמחה וחן חנה. אושר למעשה יחדה את הבית, היא הייתה הראשונה שנולדה וחיברה מדהים. את האחים. לגדל משפחה מורכבת כזו, אני מצדיע בראש ובראשונה לאשתי. ממש. היא עיקר הבית, היא ידעה איך לנתב את המשפחה המורכבת הזאת, ידענו ביחד איך לתת לילדים ערכים, איך לתת לילדים לדעת כיבוד של הזולת, כיבוד הורים, כיבוד האחר, נתינה, למידה ושקדנות. כן. ואני רוצה לומר לך שאני נהנה מכל ילד. כל ילד אצלנו הוא פרח בפני עצמו. מדהים. הייתה לי שיחה כן. עם הגברת בטלפון. לסיום, ממש לסיום, כן. עם עורך הדין גור. עם עורך הדין גור, עם זהב הגור, נכון? אני מדייק. ודיברנו קצת על העניין הזה של ילדים. אני פשוט נהנה מכל ילד. אושר הייתה יוניק. לא רק שהיא ידעה ללמוד ולשקוד ולהביא את הכל בצורה מצוינת, הילדה גם טרפה את החיים. זו ילדה בת 19, שטיילה ב10 יעדים בעולם. וואו. לבד וואו. כשהיא מתכננת את הטיול, היא מארגנת את הלוז, היא סוגרת את בתי המלון, היא מצלמת את הכל בצורה הכי יפה. היא ילדה אמיצה, היא מדי פעם הייתה גם טומבוי. כן. אני אסביר לכם למה. טוב. עכשיו לצערנו אנחנו קצרים כל כך, רק להשלים את המשפט. צניחה חופשית, סקי מים, רכיבה על סוסים, היא פשוט טרפה את החיים ב-19 שנים. אני יכול רק להצדיע לה ולהודות לבורא עולם
שזיכה אותנו בילדים כאלה. אנחנו מזמין כבוד גדול גם לכם, המשפחה. מאוד מדהים. אז הדמות המיוחדת של אושר ברזילאי, השם יקום דמה, שנפלה בשבעה באוקטובר. אני רק רוצה מפה להצדיע לאותם כל הגיבורים האמיתיים שנהרגו על קידוש השם, נהרגו על הגנת המולדת, אותם ילדים בני 19-21 שלפעמים לא זוכים לסיקור, אולי כמו שאושר. והנה, כך. אנחנו מצדיעים לך מצדיע על הדברים היפים שאתה אומר פה. מחזקים אותך ואוהבים אותך, ושלא תדע אוצר בחיים. ליאור ברזילאי, אביה של אושר שמחה, השם יקום דמה, תודה רבה שבאת אלינו, ובאמת שלא תדעו אוצר. תודה, תודה רבה.